קוראים לי רותי, אני מדריכת יוגה לילדים. מתעסקת עם הרבה תנועה ויוגה בגנים ובתי ספר. יוגה לילדים זה שיטה ייחודית, היא בנויה על הגל המוטורי, שבעצם הילדים עושים איזושהי פעילות שגורמת לאנרגיית הגדילה שלהם להשתחרר, הם צריכים לפרוק אותה, והם מגיעים לאיזשהו שיא, ואחרי זה יש איזושהי ירידה במתח, שזה ההרפיה או השהייה בתנוחות. כל שיעור אנחנו משתדלים לפתוח בברכת שלום של היוגה, שזה שאיפה עמוקה, ובנשיפה אנחנו שרים את המילה שלום. אנחנו משתדלים לשים לב לגב הזקוף שלנו ולשבת בישיבה המזרחית שמכנים אותה כישיבת המלך או המלכה של היוגה. ומשם אנחנו בעצם מתגלגלים לחימום הגוף, תרגילים עם הרבה תנועה, אנחנו מעלים את הדופק. אנחנו מרגישים את הלב, איך שהוא מאיץ את הקצב שלו. ולאחר מכן אנחנו ממשיכים לשלב המרכזי, שזה תרגול התנוחות בליווי שירים, משחק, דמיון מודרך. בהמשך יש את החלק של השימוש באביזר, אביזרים שהם מאוד ייחודיים ויצירתיים. אנחנו עושים איתם עבודה תנועתית ומשלבים שם תנוחות של היוגה. בסוף יש את ההרפיה. ההרפיה שלי היא מלווה בקערות הטיבטיות. הקערות הטיבטיות הן בעצם קערות שמפיקות צלילים מאוד עמוקים. אני מניחה את הקערות או על הגב או על החזה של הילדים. הרטט שלה עובר לגוף ונותן תחושה של רוגע. השיטה של היוגה לילדים מועברת בצורה מאוד מהנה וכיפית, עם הרבה אהבה. אין שום תחרות. השאיפה היא כמה שיותר לעשות מה שקרוב ליכולת. כל אחד הוא יחיד ומיוחד ואף אחד לא דומה לשני. ופה היוגה באמת מדגישה את היכולת של כל אחד ומחבקת אותו בהרבה אהבה וקבלה. אז אני מזמינה אתכם לדרך היוגה, שבה לומדים לגדול ברוגע.